השדה הראשון שאנחנו נוחתים בצ'כיה, היום בבוקר רק עשיתי סיטת ניסוי, שעה וחצי מאורליצ'י, איפה שאנחנו היינו, בדרך עברנו נופים מקסימים, ופה אנחנו הולכים לראות איזה רוח אנחנו יכולים לקבל. יש כאן מגדל, שדה קטן, עומד פה איזה הליקופטר כזה אולטרלייט, תכף נלך לראות מה קורה. המנחת הזה זה מנחת שיש פה תחנת שירות של הליקופטרים, הליקופטרים קטנים. כאן יש רובינזון בתוך האנגר, עומד, הנה עוד רובינזון אחד. זה התחנה של השירות של הליקופטרים, אנחנו לא מכירים אותם, את הסוג הזה. זה הליקופטר. אני הייתי מפחד לטוס על דבר כזה, אבל כנראה שבצ'כיה טסים. המנוע שלו, 914, רוטקס. מנוע של 112 כוח סוס, עם טורבו. לא רע. ככה מוכרים הליקופטר עם הסוג הזה. הליקופטר אישי. טוב, אנחנו הגענו למסעדה. בואו כנסו פה. רמי, בואו כנסו פה. רגע, דודו, אל תפריע לי. היא באה לקבל הזמנות, הגברת הזאת. זה הנוף מסביב. כן. רגע, השדה נמצא שם, זה השדה, המטוסים שלנו מכונים שם, ומישהו מהעסק של ההליקופטרים הקפיץ אותם אלינו עם שתי מכוניות, עושים לנו כבוד, כבוד. טוב, יאללה, לחיים לרגל התחלת הטיול. כל מי שלא נוהג ולא טס יכול לשתות בירה. נו, תרימו כוסיות. או, לא רואים כוסות, לא רואים כוסות, נו. לא מצליחים להגיע להסכמה על מנה. אני, יובל, מתי שמרימים ידיים, אני מרים גם כן. לזיו יש היום יום הולדת 50 ועוד לא הרימו כוסית בשביל היום הולדת, מילאו רק את השולחן עם בירה. מוטי, תפסיק להסתכל על המלצרית ותתחיל להזמין משהו, מה קרה לך? או, הנה, אחד רציני, עושה לחיים.